ככל שהמשבר הכלכלי נמשך, אנשים רבים יותר נכנסים למצוקה כלכלית, ובמצב כזה כל שקל קובע. כשעובדים מפוטרים, לא בחל"ת, אלא ממש מפוטרים, הם זכאים לכאורה לכספי פיצויים שיעזרו להם לעבור את החודשים הקשים. חודש משכורת על כל שנת עבודה. ואני אומר לכאורה כי בפועל במדינת ישראל עבור הרבה מאוד עובדים הפיצויים הם לא משהו שאפשר לחיות עליו, אלא חלק אינטגרלי מהפנסיה שלה. ליתר דיוק מדובר על קצת יותר משליש מהפנסיה שלה. בואו נלך שנייה אחורנית. מסיבות היסטוריות, הפיצויים שלנו הם כבר מזמן חלק מהפנסיה. פעם זה לא היה כך, אבל אז ההסתדרות התערבה וכך זה נהיה. המטרה מאחורי המהלך הזה הייתה חיובית, להגדיל את הפנסיה של העובדים, וזה בדיוק מה שקרה. מה שאומר שאם פוטרתם ואתם מחליטים למשוך את הכסף של הפיצויים, המשמעות היא שתגלחו לעצמכם בערך שליש מהפנסיה. זה לא רק הכסף שנמצא בפנסיה שלכם כרגע, זה גם כל השנים מכאן ועד גיל הפרישה שבהן הכסף הזה יעשה עוד כסף בבורסה. אם אתם מושכים עכשיו, אתם מוחקים לעצמכם גם את כל זה. העניין הוא שזה קצת מה שמתחיל לקרות עכשיו בשטח. בשבוע האחרון דיברתי עם מנהלים בגופי הפנסיה ועם סוכני ביטוח, והם סיפרו לי שיש עלייה מסוימת בכמות האנשים שמבקשים למשוך את כספי הפיצויים. עכשיו, בימים רגילים, סוכני וחברות הביטוח מסבירים לאנשים שמשיכת הפיצויים פוגעת משמעותית בפנסיה העתידית. אבל אנחנו לא בימים רגילים. עם כל יום שעובר, יש יותר אנשים שעוברים מסטטוס של חל"ת לסטטוס של פיטורים. זה אומר גם שהמצוקה הכלכלית שלהם גוברת, אבל גם שבבת אחת, באופן טכני, הם זכאים למשיכת כספי הפיצויים. ולחלקם אין שום מקור הכנסה אחר. אז זה מה שהם עושים. האמת שהתופעה הזו מוכרת. לפי נתוני רשות שוק ההון, אלה בעיקר העשירונים התחתונים שמושכים את כספי הפיצויים כשהם מפוטרים. גם בשגרה, בלי קשר לקורונה. כשהכנסה קטנה וקשה להשאיר את הראש מעל המים, כל שקל קובע. אבל עכשיו זה גובר, ואלה כבר לא רק העשירונים התחתונים. אם זה יימשך והתרחב, עלול להיות כאן דור של אנשים שיגלו בעוד כמה עשרות שנים שהפנסיה שלהם נחתכה קשות בגלל ההחלטה הזו. מצד שני, אנשים צריכים לחיות כאן ועכשיו, אחרת לא יגיעו בכלל לפנסיה. אז מה עושים? אפשרות אחת היא פשוט להגביל את משיכת כספי הפיצויים לגובה משכורת אחת בכל פעם, במקום למשוך את הסכום בבת אחת. אבל זה רק פלסטר. אפשרות אחרת היא שהמדינה תיתן הלוואות בריבית נמוכה כנגד החסכונות הפנסיונים למי שצריך. רק שזה כבר יעלה כסף למדינה ולגמרי לא בטוח שזה מה שהיא רוצה לעשות. ואם אתם נמצאים מול הדילמה הזאת, אז בימים רגילים הייתי אומר לכם לא למשוך. אבל היום כל מה שאני יכול לעשות זה להגיד לכם שאני מצטער שאתם בנקודה הזו, ולבקש מכם לבדוק אם יש לכם אופציה אחרת. ואם אין לכם, תמשכו רק את הסכום שאתם צריכים.